מה שאני קורא לו סרכת בנזין. שזה אומר? שהוא מסריח. תראה, פשוט יש גודל מסוים, כן? שלא שווה לך לעבוד עם דלק חיצוני. בוא'נה, ג'קי, יש כאן אלופים. אתם רציניים כאן? איפה כל המתחילים? יש, יגיעו. תראה, יש בעיה. קודם כל היה להם מדריך טוב. קשוח וטוב. רוב החבר'ה שאתה רואה פה עברו אצלי. כן? איך לא הכנסת אותי לתחום הזה לפני שנתיים כבר, ג'קי? אדוני, לפי דעתי לפני שנתיים היית בפרק. אני לא יודע כמה כסף הוא חסך לך. לפי דעתי לפני שנתיים היית בפרק. נכון. אני מרגיש כאן קצת מגוחך עם הקלקר האלקטרוני הזה. למה? תראה. איך הגלקסי, אתה מבסוט? מבסוט אש. אה? זה? זה 2? איפה דני צרפתי?